de bibliotheek, maar de kinderen helpen dus ook mee. En als ze honing haalt, אני פעם ראיתי לך תמונה שלך מהבית, הכל עטוף בניילון, ועשיתם משהו. נשים להם קצת עשן כדי שהם, כן, את כן, כן, תתרגמי, מכירה? מה המצב? כן. אז אני יודעת ששם יש אבל אני חלה רואה קומות שונות. אני רואה 3 קומות, קומה 1, 2 קומות. מה זה honing? Die krijgen dus meer kasten als ze dus al echt honing gaan maken. זה שלהם, כל מה שפה לא נוגעים. לא, אוקיי. זה המלכה והדבש שלהם וזה בזה לא נוגעים. אם את נוגעת בזה אז הם אלימים גם? לא, זה לא משנה מהבחינה הזאת. זה פשוט... Zegt ze, ik mag bij de onderste verdieping niet komen, want dat is hun verdieping. Daar zit de koning met de bed. לא מלא לגמרי, אבל הם התחילו כבר לסגור פה, קוראים לזה לחתום. אבל עכשיו באמצע העבודה שלהם עושה את זה, להם זה לא מפריע. תעשי? יכולה לקחת. וואו, יעל, זה המון. יש לו טעם מאוד מאוד מיוחד. הנה, רוצה עוד חתיכה. לא, אפשר ללעוס את זה עם זה, כמו מסטיק, תסבירי. ואז נשאר בסוף Je kunt het gewoon eten. Je moet de honing laten eten als kauwgom. ובסוף נשאר המסטיק, ואז אפשר לזרוק. Het is verrukkelijk. זה בריא, אבל עכשיו עשית חום. עכשיו יבנו את זה מחדש, הם יבנו תאים חדשים, וימלאו דבש חדש ויסגרו. Ik zeg, ik heb nou een gat gemaakt in hun werk. Nu zegt zijn bakers weer nieuw. Oh. Ja, is. אני לא עשיתי כלום, תסבירי בבקשה. זה כל המחמאות זה לפרחים שיש פה, אני לא עשיתי שום דבר. Alles is van de bloemen. Zegt ze, ik heb niks gedaan, maar het is alle creatie. Ongelooflijk. יעל, יעל, יעל. אנחנו לפני ראש השנה מוכרים כאלה חתיכות, וזה נגמר. בגלל זה הדבש נגמר. המסטיק באמת לא יכולים לאכול? אפשר לבלוע את זה, זה לא כלום, זה כמו נייר. הוא דומה קצת. אפשר לעשות מזה נרות, היום לא עושים מזה נרות. אתם רוצים סכין? לא. אוי. אבל היא אומרת, זה טעים. Nou, dan moet je deze honing